כולנו חיים במציאות של בחירות שמתקיימות כל כמה חודשים. יחד עם בחירות נוספות יש להם הזדמנויות נוספות לזייף קולות, אשר יכולים להשפיע מאוד על תוצאות הבחירות. הם פוגעים לנו בזכות ההצבעה, ועשויים לשנות לחלוטין את המפה הפוליטית בישראל. מטרת הפרויקט שלנו היא לנתח ולחקור את הגורמים שהביאו למצב הקיים, ולנסות למגר את הלקויות וההונאות בשיטה הקיימת, תוך הצמדות לתהליך הקיים ושילוב מינימום שינויים. עכשיו, מה אנחנו בעצם רוצים שיהיה לנו בפתרון? אנחנו רוצים שהפתרון שלנו יהיה הכי קרוב למצב הקיים. למה? כדי שכבר בבחירות הבאות נוכל לממש אותו ולשים אותו בכל קלפי ובכל פונגול. מה יש לנו פה? פה אני עושה את המסלול של המצביע הרגיל. המצביע הרגיל עובר קודם בפרגוד כדי לקחת פתק. יש לנו פה חיישן שבודק אם באמת מישהו עבר פה, כדי שאז נוכל לשלוח לסרבואים את המידע הזה ושיפתחו את הפלטה שבעזרתה אפשר להצביע. אז ראינו מה יש לנו בפרגוד הטבע, עכשיו נראה מה יש לנו בטבעת הקלפי. פה יש לנו אותו דרך, באמצעותם אנחנו יכולים לזהות מעבר של מעטפות לפתח התיבה. פה יש לנו חיישן מגנטי, באמצעותו אנחנו יכולים לזהות אם יש לנו ניסיון לפרוץ את מנעול התיבה. פה יש לנו מנועי סרבו, אליהם אנחנו מחברים לוחית והלוחית תוצמד לפתח תיבה. כאשר נזהה הצבעה חוקית, אנחנו נזיז את הלוחית ונסות המעטפות תתאפשר. פה יש לנו רכיב של ג'יירו, ככה אנחנו יכולים לזהות אם יש לנו תנועה של תיבת הקלפי אשר לא אמורה להיות. באמצעות כל אלה אנחנו נבטיח מערכת בחירות נקייה מרמאויות, וככה העיקרון של שלטון העם יתממש.